כן, בוקר טוב. אנחנו בסימן קופיוד מביאה כל מיני, בסימן מביא כל מיני תפילות מיוחדות. ראינו תפילת אבינינו, ראינו את התפילה הקצרה שמתפללים, כן. וממשיך הטור וכותב ויוצא לדרך. היוצא לדרך יתפלל תפילת הדרך, וזה נוסחה: יהי רצון מלפניך השם אלוקינו שתוליכנו לשלום ותסעידנו לשלום. תסעידנו, זה אולי זה צריך להיות תצעידנו, אבל תסעידנו לשלום, לא ברור מה זה. ותשמחנו לשלום, ותביאנו לחוסר חפצנו לשלום, ותצילנו מכף כל אויב ואורב בדרך, תנינו לכם לחסד ולרחמים עיניך ועיני כל רואינו, כי אתה שומע תפילות עמך ישראל ורחמים, ברוך אתה השם שומע תפילה. וצריך לומר בשון רבים, כן, אז אם כן הנוסח, צריך לומר בשון רבים, הוא מעומד. בשון רבים זה פשוט, הגמרא בברכות אומרת, כל תפילות צריך אדם לומר, לשתף אין ישנף שי בעדי ציבורה. והטור ממשיך, הוא מעומד, צריך לומר אותה מעומד, פירוש הוא הולך בדרך, אז הכוונה היא שצריך לעצור ולא להמשיך ללכת. והגמרא מספרת, בעצם זאת שאלה, הגמרא מספרת, היכי מצלילה, איך מתפלים אותה? רב חסדא אמר מעומד, רב ששת אמר אפילו מהלך. זאת אומרת, ורב ששת היה עיוור, רב חסדא ורב ששת אבו אז לי באורחה, שניהם יחד, שני אמוראים, ידידים טובים, הולכים בדרך. קם רב חסדא וקם אצלי, עמד רב חסדא והתפלל תפילת הדרך. אמר לי רב ששת לשמרי, מה יקרה עביד רב חסדא? רב ששת שהיה עיוור, לא ידע, ראה אותו רק נעצר, לא הבין למה הוא נעצר, מה יקרה עביד רב חסדא? אמר לי קאי, הוא מצלי, הוא עומד ומתפלל תפילת הדרך. אמר לי אוקמן נמי ואצלי, תעמיד גם אותי ואצלי, מיות טוב אל תקרי רע. זאת אומרת, אם אני יכול לעמוד עכשיו, אז אני אתפלל בעמידה ולא בהליכה. פרש רש"י, הואיל ואני יכול להתפלל מעומד, שהרי חבורתי עומדת, לא אקרא רע להתפלל מהלך, ואף על פי שמותר. זאת אומרת, שיטת רש"י בעצם, אם כן, שאפשר להתפלל תפילת הדרך, אפילו תוך כדי הליכה. וכשאנחנו מדברים על הליכה, זה לא דווקא הליכה ברכב או באופניים, או זה הליכה ברגליים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן, וכתבו אם כן שיטת רש"י שרב חסדא, רב ששת נשאר עומד בדעתו שאפשר לומר בהליכה, אבל מיות טוב אל תקרי רע. וכתבו הריב והראש כדברי רב חסדא, עדיף תפי, עדיף תפי, כלומר לכתחילה לעמוד. התוספות כתבו קיים עלן כרב ששת, ושמותר להתפלל גם הרבינו יונה כתב תהלכה כרב ששת, כלומר אפשר להתפלל אפילו בהליכה. דלא עבד רב ששת עובדה כבדי דרב חסדא משום דסבר דאחי הלכתה אלא משום מי אותו אל תקרי רע. כלומר, למה רב ששת נכנע לרב חסדא? אבל מן הדין סגלי במעלה, וכן דעת הרשב"א וכולי. ולכן הוא מסכם הריב, בידי אפשר יכול לעמוד ומתוך תלוקה, אבל מן הדין סגלי במעלך וכדי רב ששת. כלומר, שיטת השולחן ערוך, אפשר להתפלל גם תוך כדי הליכה. זה רק מזכיר שאנחנו רגילים לא תפילת הדרך בנסיעה ברכב, וכשיוצאים לטיול, יוצאים בטיול רגלי, לא תמיד זוכרים טוב, כי זה לא תפילת הדרך, כי אנחנו לא נוסעים. כשנוסעים צריך לברר תפילת הדרך, כשהולכים צריך לברר תפילת הדרך, להגיד תפילת הדרך, בוודאי, כן. אומר השולחן ערוך, היוצא לדרך מתפלל רצון וכולי, וצריך לומר בלשון רבים, כמו שאמרנו, ואם אפשר יעמוד מלילך כשיאמרנה, ואם אפשר יעמוד מלילך כשיאמרנה. למעשה, התרגום הזה, יעמוד מלילך, מה הפירוש יעמוד מלילך? ואם יש לו בדיוק עצר ליד איזה אבן בדרך, הוא הולך בדרך ויש שם אבן מרובעת ויכול להתיישב עליה, האם הוא חייב לעמוד? מה זה לעמוד? השולחן ערוך אומר יעמוד מלילך, זאת אומרת שעיקר ההליכה היא לא יתפלל בהליכה, אין פה לכאורה משמעות של לעמוד. יחד עם זה, מי שהולך בדרך ועוצר, אז באופן טבעי הוא עומד. אז כלומר היעמוד הוא לא רק יעמוד מלילך, אלא גם יעמוד ולא ישב.
כך מבין למעשה המשנה ברורה. המשנה ברורה אומר, יעמוד מלילך, אבל אם עיכוב עמידתו יטרידו, מותר... לא יודע לי, עוד אין לי יושב. המשנה ברורה, שוב משמע שהוא... כן, אם יוצא יושב... לא זוכר איפה זה... יטרידו, כן, הנה, כן, בסעיף קטן כ"ב, אומר המשנה ברורה, יעמוד מלילך, אך אם עיכוב עמידתו יטרידו, מותר לומר במהלך או במיושב. או במיושב, מה חידוש מיושב? אף אחד לא אמר שלא להגיד במיושב. מי אמר שלא להגיד במיושב? אמר לו לא להגיד במהלך, אבל מי אומר שהוא מהלך, מצא אבן, התיישב, אמר תפילת הדרך. המשנה ברורה משמע כאילו ש... שגם בדיעבד יאמר אותה במיושב. כן, יש פה עוד כמה וכמה הדרכות לפני השולחן ערוך עצמו, ורק נסיים את הסעיף. אם היה רוכב, אין צריך לרד. יש פה כמה הדרכות ליוצא לדרך. אז קודם כל, בקשר ללשון רבים, הפוסקים מביאים הבאי רייטב, שם ספר הקנה, על פי הסוד, אומר, אני קורא בבאי רייטב, לשון מילת ותתנני, לא יאמר, לתנני לכן, לא יאמר בשון רבים, אלא בשון יחיד. ספר הקנה, על פי הסוד, כך זה. יש מקפידים, יש בנוסחות הרגילות, כתוב, אני חושב, ותתננו. אבל מי שרוצה להקפיד יותר, יאמר, כן. ומוסיף המשנה ברורה, ושוב בשם הפוסקים, יעסוק בתורה בדרך, וכבר אמור המהלך בדרך ומפנה לבו ליבת עלה מתחייב בנפשו, אבל לא יעיין בהלכה דלמדתי להתרודי. זאת אומרת, לא ללמוד בעיון, כי אחרי כשהוא ללמד בעיון אז הוא יבוא להתנגש בקוצים וברקנים, ובוודאי במקומותינו שקצת חוסר השגחה. אני פעם נסעתי ודיברתי בטלפון ונהגתי ולא שמתי לב שנכנסתי לאיזה מקום ערבי, ואחר כך ברחתי כל עוד נפשי, כי הבנתי שאני לא במקום הלכו, לא ברחתי, אבל נסוגותי כל עוד נפשי, לא ברחתי, חס ושלום, כן. אז כשלומדים בעיון, זה היה באמת שאלה בטלפון, שאלה קשה, אבל אתה לא שם לב לדרך, כן. וכתב המגן אברהם, ואפשר, דבי יושב בעגלה, ואיש אחר, מנהיג הסוסים, שר אפילו עיון, כן. עוד משמע בגמרא, צריך להריב על עצמו, כן. ויזהר כל אדם שיהיה לו פת, כי פעמים יקרה מקרות רחמן על יצלן בדרך, מקרות, מקרים כמה, זה נכון, לכן ללכת עם ציוד. ונכון, אני, אצלנו זה יותר לקחת מים, לקחת בקבוקון מים לדרך, מי שבדרך כלל שותה, אני אתמול הייתי הרבה שעות מחוץ ולקחתי בקבוקון מים, אמרתי, לומדים משום אמורה, החזרתי אותו שלם הביתה, לא נגעתי בו בכל הדרך. טוב, אחרי הרבה שעות, מבוקר עד לילה ממש, כשהיינו עסוקים בעניין החשוב, שברוך השם מסתיים לטובה. כן, והעיקר, ונכון לכל ירא שמיים, זו תוספת של המשנה ברורה, שלא כתובה בפוסקים, נכון לכל ירא שמיים, בעת יציאתו לדרך שיקח עמו הטלית ותפילין שלו, אפילו הוא נוסע למקום קרוב ודעתו לחזור היום, בין יקרה איזה מקרה והתבטל ממצווה, ועוונותינו הרבים, יש עוברי דרכים שאין לוקחים עמם אפילו תפילין. ואומרי לציצית, יש לך טלית קטן, אבל תפילין, וסומכים עצמם שבדרך ישאלו מאחרים, ועוונם גדול, כי הרבה פעמים מצוי שעל ידי זה עוברים מזמן קריאת שמע ותפילה, כשממתינים עד שיזדמן להם, ועוד, כשלוקחים תפילין, נראה מקפידים עם הקשר של ראש ולפי מידתו או לא. זה מסוגי הדקדקנות של המשנה ברורה, שבאמת אומר לדקדק בדבר ולקחת. וזכורני שחותני זכר צדיק לברכה, הבורשטיין היה מאוד מאוד מקפיד. כל מקום שהוא היה הולך ונוסע, תמיד היה לו תיק עם טלית ותפילין בזה. אומר, מזה אני לא נפרד. וזה הנהגה טובה. אז עוד פעם, אתמול יצאתי לדרך ולא לקחתי איתי, יודע על האמת שלא לקחתי איתי טלית ותפילין, כי דעתי הייתה לחזור וברוך השם חזרתי, אבל כמו שהמשנה ברורה אומר, מקרות, כל מיני מקרות, מקרים שקוראים את האדם, אז הנהגה טובה ומבורכת. בוקר טוב.